ולוג מסיום 19. אז היוש, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוגמס. שמתי לב בזמן האחרון שאני בקושי מתאפרת, או שאני לא מתאפרת בכלל, או שאני כמו עכשיו כזה מורחת מסקרה, ג'ל הגבות ועודם. פעם הייתי ממש מתאפרת, אתם יודעים, עניינים, מייקאפ, פודרה. גם היום יש פעמים שאני רוצה יותר גלם, נגיד את זה ככה. אבל רוב הזמן אין לי כוח, או שפשוט לא בא לי. תכלס השינוי הזה קרה מאז שעברתי לגור לבד, עם ניקיטה, יותר נכון. פתאום כזה אני יותר אוהבת את המראה הטבעי. תכלס אף פעם לא באמת היה אכפת לי אם היו רואים לי חצ'קונים וכאלה, אבל היום כאילו עוד יותר לא אכפת לי, בקטע של הנה אני, בלי פילטרים, בלי כלום. גם נגיד מי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם, אני לא משתמשת בפילטרים שמשנים את הפנים או שעושים צבעים לפנים. פעם כן הייתי משתמשת בפילטרים צבעוניים, שכל אחד יעשה מה שטוב לו, אם אתם רוצים להשתמש בזה תשתמשו. אני אישית מעדיפה שלא, אני לא מתחברת לזה. פשוט כזה למדתי לאהוב את הפנים שלי כמו שהן עם הזמן. עדיין לא 100% אוהבת אותן, אבל יש פעמים שכן, יש פעמים שלא, כמו כל בן אדם. למרות שיש מלא פעמים שלא בא לי שיראו אותי בלי איפור, אבל אני עדיין אומרת, מיכל, ראו אותך בכל כך הרבה מצבים ביוטיוב. עכשיו סתם כזה רציתי לראות טיפ טופ, למרות שאין עליי כלום מרנין חושים. בכל מקרה, אם אתם זוכרים גם את התקופה שהייתי ביוטרית, אז באמת הייתי מתאפרת הרבה, כאילו זה היה ממש השגרה היומיומית שלי. בשבילי איפור, ונראה לי שגם בשביל הרבה אנשים אחרים, זה לא בקטע של אני לא חושבת שאני יפה, ממש לא. זה בקטע שבא לי לעשות משהו אומנותי בפנים שלי, אם זה משהו מיוחד, אם זה סתם להדגיש את האיברים היותר יפים, כמו למשל להדגיש את השפתיים, להדגיש את הריסים. אני חושבת שכל אחת ואחד יפים בלי איפור ועם איפור. אני לא אוהבת כשרושמים לי, יואו, תפסיקי להתאפר, את יפה בלי איפור. עכשיו, מצד אחד זה מאוד מחמיא לי, תודה רבה, אבל מצד שני, אני אוהבת להתאפר לא כי אני חושבת שאני לא יפה, זה פשוט כי בא לי, אני אוהבת להתאפר, זה כיף לי, זה תחביב. ראיתי הרבה תגובות של אנשים ברשת שחושבים שאיפור זה כאילו מסתיר את מי שאתה באמת, או כאילו זה גורם לך לשקר לעצמך. אני באמת חושבת שכל אחד יעשה מה שטוב לו, ואם לקום בבוקר ולהתאפר עושה לכם טוב, אז you go and do what you want. ואני חייבת להפסיק עם האנגלית שלי. לפעמים בא לי קצת להיראות יותר זוהרת, להיראות ערנית. אגב, יש גם הרבה כאלה שכשהם מתאפרים אז זה נותן להם ביטחון עצמי. אני יכולה להגיד על עצמי שבצבא, כשהיה לי ממש אקנה מטורף, המייקאפ שהייתי מורחת על הפנים פשוט נתן לי הרגשה הרבה יותר טובה. זה בסדר אם אתם לא אוהבים איפור, וזה גם בסדר אם אתם אוהבים. לא יודעת למה דפקתי לכם את הנאום הזה עכשיו, אני פשוט מקבלת מלא תגובות על זה שאני מתאפרת, ועל זה אבל את משקרת לעצמך, אבל את צבועה, כי את בעצם צבועה באמת, כאילו בפנים, וזה אומר שאת גם כאילו, לא, ממש לא. אני פשוט רוצה להתאפר, זה הכל. עד כאן לנאום שלנו. מעניין אותי לשמוע, תגיבו לב סגול אם אתם אוהבים איפור, ואם אתם לא אוהבים איפור, תגיבו לב ירוק. סתם מעניין אותי האמת מה יהיה הרוב. אני חייבת דחוף לעשות סדר בקולקציית איפור שלי, כמו שסיפרתי לכם. אז ככה נראית הקולקציית איפור שלי. כמו שאתם רואים, יש כאן דברים לא קשורים, ומלא מלא בלגן. חייב לסדר. כאן יש את כל הארגוניות שאני צריכה להשתמש בהן, ובמגירה הזאת יש איפור שכמו שאתם רואים, זה כבר לא לפי קטגוריה, כי ממש בלגנתי את זה בתקופה האחרונה. אני לא מצליחה לשמור על סדר. וואו, אוקיי. כמו שאתם יודעים, אני לא הולכת לסדר את זה לבד, כי אתם הולכים לסדר ביחד איתי. אז תקומו מהמיטה שלכם, תסדרו איזה משהו. ואם אתם אנשים מסודרים ולא מבולגנים כמוני, אז כיף לכם. תגידו לי אם אתם אנשים מסודרים או מבולגנים. עכשיו שאני חושבת על זה, אולי כדאי שיהיה לי שידת איפור. ממש כמו שיש לי שולחן עבודה, אז גם שיהיה לי שולחן איפור. פשוט אני לא חושבת שיהיה כל כך מקום בחדר הזה, אז אולי כאילו בדירה העתידית שלי, שאולי תהיה יותר גדולה, אני לא יודעת. נחיה ונראה. כרגע נסתפק במה שיש. מוציאה את כל האיפור
ושמה אותו במקום אחד. עשיתי כל כך הרבה סרטונים שלי מסדרת את הקולקציית איפור שלי. תגידו לי אם זה נמאס לכם או לא. אני אשים לכם קישור לכל הפלייליסט. אגב, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי ואתם רוצים לראות עוד, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אם אתם רוצים לתמוך בי ובערוץ שלי, אז אני אשמח שתפרגנו בלייק ותגיבו איזה משהו, זה עוזר ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו ליפ גלוס. אגב, הסרטון שהיה בו פתיח הקודם של ולוגמס נקרא מוצרים שסיימתי, אהבתי סימן שאלה, לא אהבתי סימן שאלה. זה היה סוג של סרטון מאוד פופולרי, שזה בעצם להראות איזה מוצרים סיימתם, אתם ממליצים עליהם או לא ממליצים עליהם ולמה. כמו שאתם יודעים, פעם הייתי ביוטרית, אז באמת הייתי מעלה מלא סרטונים שקשורים לטיפוח ואיפור. היום זה פחות הקטע שלי, היום אני כאילו משלבת את זה בבלוגים, אבל זה כבר לא הנושא העיקרי שאני מתעסקת בו. מעניין אותי לשמוע אם יש כאלה שצופים בי עכשיו שהם גם צפו בי בתקופה שהייתי ביוטרית, או שאולי הכרתם אותי אחרי שעשיתי את השינוי מביוטרית לפריסטייל. אז מי שצדקה קוראים לה ורדה טולר. הוצאתי את כל האיפור שהיה לי בקולקציית איפור, עכשיו יש כאן יותר בלגן ממה שהיה. השלב הבא זה לנקות את כל האבק שיש על הארון שעליו אני שמה את כל האיפור. וואה, באמת שחשוב שקודם הבסיס עצמו יהיה נקי, ורק אז להכניס את הכל פנימה. השלב הבא שאני הולכת לעשות, בעצם למיין איזה איפור אני שומרת, ואיזה לא. אז בקופסה הזאת אני אשים את כל האיפור שאני שומרת, ובזאת את זה שאני לא שומרת. בואו נתחיל! אז עשיתי סדר, וזה כל האיפור שאני לא שומרת, שנראה לי הפעם הזאת אני נפטרת מהרבה יותר איפור, אם נשווה לפעמים הקודמות. אז האמת שרוב האיפור כאן חדש לגמרי, חלק השתמשתי, הרוב לא השתמשתי בכלל, כי פשוט יש לי כפילויות, זאת אומרת שיש לי את המוצר לפחות כמה פעמים, זה ממש מהניילון, מהקופסה, יש כאן גם מוצרים שפגו תוקפם, כמו זה נגיד, שזה לא לתת לאף אחד כמובן, יש גם דברים שסיימתי לגמרי, נגיד זה, יש גם דברים שפשוט התייבשו לי. הרוב הגדול אני יכולה להביא לחברים כי זה ממש חדש. זה נגיד ממש רציתי לשמור לעצמי, אבל גיליתי שיש לי כל כך הרבה פלטות כאלה, ואומנם זה צבעים שונים, אבל הם צבעים כל כך דומים. לא בא לי שיהיה לי יותר מדי איפור, ולא בא לי כאילו שיהיה לי יותר מדי איפור שהוא דומה אחד לשני, כי אני לא רוצה סתם להעמיס. אני באמת יודעת שאני לא אשתמש בהכל, אז כאילו בשביל מה סתם לשמור אם עד עכשיו לא השתמשתי בזה? וגם אני יודעת שיש אנשים שאשכרה ייהנו מהאיפור הזה, חבל שזה סתם יישב לי. כל הזמן אומרת, יום אחד אני אשתמש בזה, ואז אני לא משתמשת בזה. אז אני אביא לחברים שלי, ואני אביא לאחיות שלי. באמת כאילו המטרה שלי שבסוף יהיה לי כמה שפחות איפור, ושיהיה לי רק איפור שאני משתמשת ברובו. אז אני עובדת על זה עם עצמי. נפטרתי עכשיו וואו, זה מלא איפור. את כל זה אני שומרת, כאן זה בעיקר עודמים, מייקאפים ומסקרות, כאן זה כל הפלטות שאני אשמור, אני עדיין רוצה בעתיד לצמצם את זה, אלו השימרים שאני שומרת והמברשות. אני גאה בעצמי ברמות, בדרך כלל אני נקשרת לדברים ואני אומרת לא, אני צריכה את זה לפה ולשם ולא מאמי, את לא. אפשר לתרום לא רק בגדים, למי שלא יודע, אפשר גם לתרום איפור, מוצרי טיפוח, נעליים, אוכל, הרבה דברים. טוב, הגענו לחלק האהוב עליי, עכשיו אני בעצם צריכה לסדר את כל האיפור בתוך כל הארגוניות, אז יאללה. סיימתי להכניס את כל האיפור, ואני חייבת להגיד שזה ממש הרגיש לי כמו פאזל, כי חלק מהמוצרים לא נכנסו בתוך הארגוניות, אז זה היה ממש מאתגר למצוא כאילו מה יתאים למה. תיאור יותר טוב, כמו לגו. עכשיו אני אסדר את כל האיפור על השידה הזאת.
איך אני מאושרת. אני כל כך עייפה, זה לקח לי מלא זמן. שתבינו שהשעה כבר, וואו, 8:17 דקות. איך הזמן טס? וואו, אני מהצהריים בערך? עושה את הדבר הזה? אתם לא מבינים, נפל לי עכשיו האסימון. אם אתם זוכרים את הוולוג הקודם שדיברתי על קופסת הגלוסי בוקס, שהייתי עושה סקירות על זה פעם, זאת הקופסה מהסרטון שדיברתי עליו. זאת בדיוק הקופסה שפתחתי, שתבינו, היא כבר הספיקה להתלכלך, כמו שאתם רואים, כי עברו איזה 8 שנים, ועד עכשיו שמרתי אותה. היא התלכלכה מכל האיפור בפנים, אבל היא נראית במצב מעולה. כשמביאים לי קופסאות כאלה, אני משתמשת בהן. בגלל זה אני אומר, כאילו, אם אתם רוצים, אתם יכולים ללכת למחזר, או שאתם גם יכולים להשתמש בזה לכל מיני צרכים. אני כל השנים האלה, מאז שאני קיבלתי את הקופסה הזאת, השתמשתי בזה לאחסון. שתבינו שמיכל מ-2013 נגעה בקופסה הזאת. אני אהפה על עצמי. לא, זה מרגש אותי שאני כאילו נוגעת במיכל של העבר. ומיכל של העבר נגע במיכל של העתיד, כאילו של ההווה. קיצר, כן. וואי, זה מאוד סנטימנטלי בשבילי הקופסה הזאת. ובמעבר חד עשיתי מקלחת, הייתי חייבת להתרענן, והחלפתי לפיג'מוש. עכשיו אני אעשה לכם סיור בקולקציית האיפור שלי, זה גם כאן וגם שם. אני חושבת שאני אהיה חייבת שידת איפור, כי אם אתם שמים לב זה קצת תקוע. בכל מקרה אני אעבור אחד אחד, אני אראה לכם. אז כאן מאחורה שמתי טינטים, מסקרות, כל החלק הזה זה גלוסים, וכל החלק הזה זה סומק, ברונזר, ובמגירונת הקטנטולת הזאת יש לנו פודרה, וגם כאן יש לנו פודרה. כאן יש כל מיני אפרונות שפתיים, עיניים. במגירה האחרונה יש גלוסים שהם קצת יותר שקופים מהגלוסים שכאן, הם קצת יותר פיגמנטים, ויש גם סטיקים, שזה כאילו סומק, היילייטר, ברונזר. עברנו לכאן, אז מאחורה יש מסקרות, מעגל ריסים, נצנצים, מברשת לגוף, ג'ל הגבות, אייליינר, פודרה, סבון גבות ומברשות לגבות. אז במגירות שכאן, ראשונה יש לנו פשוט קונסילרים, בשנייה יש לנו מייקאפ פודרה וגם קונסילר, ובשלישית יש לנו כל מיני סטיקים, קונסילר, ברונזר והיילייטר. עברנו לכאן, אז כאן פשוט יש מלא מייקאפים שאני משתמשת בהם, ומקדימה יש פשוט את כל האודמים. עברנו לצד הזה, אז כל זה זה פלטות לעיניים. כאן יש אפרונות שפתיים, כל אלה זה ליקוויד ליפסטיקס. מאחורה יש לנו דברים רנדומליים, שפתון, היילייטר, טינט. עברנו לכאן, כאן יש את כל המברשות, האמת שאני חייבת לחפוף אותן, תראו איזה מלוכלכות, אימאלה. כאן יש לי כדורי כותנה קוסמטיים, שאני פשוט יכולה כזה לצ'ליק, להוציא ולהשתמש. כאן שמתי פדים להסרת איפור, זה רב פעמי, ככה שאני יכולה להוציא אחד, ואחרי זה גם להסיר איתו את האיפור ולחבס אותו. יש כאן ביוטי בלנדר, כל מיני ספוגיות איפור, מנקי מברשות, כל אלו פריימרים לפנים, אלו פשוט שפתונים, וזה אויל קונטרול. במגירה הזאת יש פשוט פלטות איפור, גם כאן יש פלטות איפור, פשוט הן יותר גדולות, וכאן יש את כל השימרים לגוף, כאן יש מברשות איפור שעדיין לא השתמשתי בהן, שנראה לי אני אקח את זה לטיולים, מגבונים להסרת איפור, וזהו! זה נראה הרבה יותר נורמלי מאיך שזה נראה לפני. אני עכשיו אוכל ארוחת ערב עם ניקי. אהלן. מה אתה אוכל? ימי סלט. סלט ושניצלים. אני אוכלת חמין של אימו, שהיא שלחה לי את זה כשאינבל ויעל הגיעו לכאן בבלוג הקודם. אם פספסתם, לכו לראות. אני חולה על חמין של אימא, אימאלה. רק שתדעו שניקיטה שונא חמין. תמיד שיש חמין, זהו, בורח. אז אנחנו עכשיו נאכל ארוחת ערב, שיהיה לנו בתיאבון. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. בדיוק. ביי.